פעם ראשונה שאני לא עושה על האש במקום שאני מגיע אליו, עידן כאן, עידן גינדי, מכין לי את המנגל, בוא נראה. קרניבורים יקרים, אז איפה עשינו ואנחנו עושים את המנגל המטורף הזה, ואיפה קונים בשר לקראת החג? מכאן אצל אודי גינדי, מה שמצפה לכם בסרטון הזה, מפחיד. בואו נתחיל. אז בואו ניכנס לאודי גינדי, לחנות המפעל. כשאני אומר לכם שזה מוזיאון, זה מוזיאון של ממש, כמו שאתם רואים, כמו גלידריה, המקום מעוצב כאן. כל הקפואים שנעצים כאן מסחורה טריה. זה אומר, אם זה צלעות טלה, זה טרי, הגיע לפה, שוק פריז, והכל סחורה מקומית. המבורגרים, הכל, מה שאתם רוצים. אנטריקוטים, מגוון רחב של סוגים. זה המקום, מגוון קשרויות, כל הסוגים. יש פה אתרה בית יוסף, ויש פה חלק, ויש פה רבנות מקומית, והרבה מאוד סוגים. עכשיו בואו ניכנס למפעל. כאן מאחוריי כל המפעל של אודי גינדי. ניתן לכם הצצה קטנה. שוק פריז. של כל השווארמות שמכינים, זה רק הכינו היום. אראה לכם בהמשך איך מכינים את השווארמה. הכל נקי, מצוחצח, כמו שאנחנו אוהבים. מדור תכונים, כאן מכינים את כל הבלגנים של התכונים שאנחנו כל כך אוהבים ואכלנו בחוץ. המרגז פגז. בלי סויה, בלי נעליים, נטו בשר. זה פירוק בשר טרי. וזה ממשיך וממשיך וממשיך מסביב. אז כאן, חברים, בואו נציג לכם איך עושים שווארמה. איך בונים את השווארמה המיוחד של אודי גינדי ואת כל שאר התכונים. פעם ראשונה שאני לא עושה על האש במקום שאני מגיע אליו, עידן כאן, עידן גינדי, מכין לי את המנגל, בוא נראה מה יהיה. הנה עידן הכין לי פה את הסטייק. מלא טעמים, כיף, שומני, פחיד. עד עכשיו המרגז, פגז, חריף, טעים, אסיסי, גם השורטריב, הסאדו, חטיפה הסאדו, והנציקות תכף. התחרר לנו מעט, נקרא לזה ככה, נצטמצם ונאכל אותו, נפרוס אותו. כמו ששמתם לב, אני לא נוגע בכלום. בזמן שעידן מכין לנו את השקדי עגל, את הכיף שלי, את הפריסה, אני לא מחליף. מכילה עידן. בואו נראה איך הכנת אותו. זה לך עידן, עוד לא עשית איתי לחיים, לא נורא. פגז. גם לך. עכשיו איזה ביס ככה לסיום, איזה שקד עגל ממוח. אז מה לשים לכם בגלידריה של גינדי?